במאה ה-15 היהדות הוצאה מחוץ לחוק בספרד. חלק מהיהודים העדיפו להתנצר, אבל רק למראית עין. הם נשארו בספרד כאנוסים והמשיכו לקיים מצוות בסתר. אני מקדש. שקט, השתקעת. די, כבר תעזוב את הילד. מה את רוצה? את רוצה שיקנו את כולנו? זה מה שאת רוצה? אני מבחינתי את כל הסיפור הזה מההתחלה. טוב, נו, קדימה, משלוח מנות. אתה ראשון. אני. זה ממני. איזה יופי, אתה כשאני חשקת היה. כל זה. כן, כל הכבוש. איזה שפע. אנחנו לא התכוונו להפריע לכם באמצע חגיגות הפורים. פורים? מה פתאום? אנחנו בכלל חוגגים פורים. אה, כן? אז למה אתם מחופשים? אני לא מחופשת. אני באמת מחשפה. ועוד איזה. ואתה? אני באמת שטן. והילד? אני מלכה דסטי. הילד אכזבה גדולה. אז אני מניח שאתה באמת אינקוויזיטור. מה לעשות? זו העבודה שלי. אז אם אתה אינקוויזיטור, אתה בוודאי מכיר את לחיצת היד הסודית שלנו. זה בסדר, חבר'ה, הוא מסלנו. טוב, אז אני יכול להיות בטוח שאף אחד כאן הוא לא יהודי ואף אחד הוא לא מחופש. זה חבל. זה חבל מאוד מאוד. כיוון שאנחנו בכלל לא אינקוויזיציה, אנחנו יהודים מחופשים! איזה יופי! איך הבנת? סתם, אנחנו באמת אינקוויזיציה. אהה! עבדנו עליכם! תראה, אני בדקתי אותם. הם לא יהודים. חוץ מהילד. הייתה לי הרגשה. לופה, קח את הילד. לופה. אבל מה? אבל מה עשית? אבא היה להגיד תודה. תודה לאבא.